ده ايه اللي هي مش فطيم شير تسيب بفتهد كتوب إسرائيل ששמעו את הפרשה הזאת במשה רבנו, הרגישו עלבון. מה, חושד אותנו שאנחנו נגזול במגול של אחרים, שצריך ללמוד משפטים, בשביל מה צריך? אנחנו כולנו נזהר, כל אחד נזהר, שלא ייקח עשו שדום אבו אחד ירום. אבל אחר כך, שמעו את התורה, למדו את כל הפרשה, קבלו את הכל. ראו ש... אין טענה עד משה רבנו. משה רבנו לא חושד ולא שום דבר. רק מדבד אותנו את ההלכות, את התורה. אם לא מדבדים, מאיפה יודעים? אין מור ירחת ולא אמר, איזה חסיד. אלכסנדר מוקדון, מלך יוון, היה חכם גדול. והיה הולך וכובש ממלכה אחר ממלכה. למה? הוא היה תלמיד של פילוסוף, ששמו אריסטו. זה אריסטו, היה חכם גדול. אומר עליו הרמב״ם, נפלאות. היה חכם גדול, וידע הכל. והוא יודע גם כן, האמונה מהקדוש ברוך הוא. ידע שזהו האמונה האמיתית. ושאר הדברים, הכל שקר וכזב. והיה נגד העבוד הזרה. והוא מלמד את אלכסנדר, היה תלמיד שלו. אבל אמר לו, תראה, כל העולם כולו, כולם שעובדים עבודה זרה, תדע לך, אלה צריכים להיות כולם בגיהנם. וזה הקדוש ברוך הוא שונא אותם. אבל צריך להיות אדם שעובד את הקדוש ברוך הוא. אחרי שהסביר לו מה שהסביר לו, לכן היה אומר לו, שילך, ילחם, ישים נפשו בכפו, לאדם שעושה מלחמה, לא תמיד הוא מנצח, ואם ינצח, כמה נפשות יהרגו מהצבא שלו? היה הוא ממליץ אותו, שהנה הכי לחם. למה? ואחרי שתכבוש את העיר, תכבוש את המדינה הזאת, והכל יהיה בידך. תתן הוראה שחייבים כולם לעבוד את השם. ומי שיעבד עבודה זרה, אתה הורג אותו. וככה כולם יחזרו בתשובה. היה מעודד אותו שילך וילחם. היה מדינה אחת של נשים. מה פירוש של נשים? הראשים שלה, המנהיגים שלה, היו נשים. אם הם שופטים למשל, כמה שופטים יש שם? כל השופטים שיש שם הם כולם נשים. שרים, כולם נשים. האנשים היו שתקנים, שוסקים. פה צועקים, למה לא נותנים להם שבוי זכיות? שם היה שבוי זכיות, להפך. אנשים תמיד הם למעלה, ואנשים אפשר לשים אותם, מה שצריך לעשות. כשבא ככה, זה יהיה קצת דבר מוזר. כשרצה אלכסנדר ללחום עם המדינה הזאת, שלח להם, שהוא מרצה בהם שרוצה להילחם. יצאו משלחת של נשים מכובדות, שרים וכיוצא, תגידו מה לא, בשביל מה אתה צריך להילחם איתנו? מה כואב לך שאתה צריך להילחם איתנו? חסר מדינות שאתה כבשת אותן? מה אתה תביע במדינה שיש בה נשים? אז מה יש לך בזה? אם אנחנו ננצח אותך, ודאונו למלך כזה שאפילו נשים נצחו אותו. ואם אתה תנצח אותנו, גיבור גדול, ידעת לנצח מעט נשים, מה הגבורה שלך? אמר להם, טוב, אני לא רוצה, לא אין לכם, אבל אני רוצה לראות את כל המדינה שלכם, לבקר, לראות מה שיש שם. אהלן וסהלן, רוצה לבקר, תבקר, מה יש? נכנס, היו שניים, שלושה גנרלים שלו, נכנסו בפנים. לא היו הולכים במקום למקום, מראים לו איפה כך, איפה כך, כל דבר ודבר, מראים לו את המקום. אבל שמעתי שיש לכם, איפה בית המשפט שלכם, כולם נשים שהן שופטות. כן, נכון, יש לנו. אתה רוצה, אתה בוא תראה. אתה רוצה לבקר? לבקר, בבקשה. הוא בא שם. באמת, יושבות נשים,
ופוסקות, פוסקות הנחה. זה אומר שלי וזה אומר שלי, והם באים פוסקים את ההנחה. אחרי שבא אצל אלה בית המשפט, נתנו לו כסא וישב על יד השופט, כדי שיראו, יראה מה שהם עושים. באו שני אנשים. אחד תובע ואחד נתבע. נתנו את התעודות זהות שלהם, בתעודת זהות כתוב, רשום, מה יש לו זה בן, בת, מה שיש לו, כתוב שם בתעודת זהות, ועומד השופט, השופטת, שם, ושואלת, מה יש לך, מה אתה תובע בבית? זאת גברת, אני קניתי שדה. קניתי שדה, ומחיר כך וכך, ושילמתי לו הכל. באתי לחרוש בשדה, והנה שקעה הרגל של הפרה, שקעה למטה. באתי להוציא את הרגל שלה, ראיתי שיש שמה כמו מחסן, פח מלא, אוצר של זהב. ראיתי שיש שמה אוצר זהב. ולכן, מה עשיתי? לקחתי את זה, את האוצר הזה, והלכתי אל הבוחר. אמרתי לו, ידידי, אתה מכרת לי שדה או מכרת לי אוצר? אמרתי לו, אמרתי לו, תראה, יש פה אוצר של זהב. אתה צריך לקחת את זה, זה שלך, זה לא שלי. אני גם כדאות קבלתי לקנות אוצר, קבלתי סך הכל לקחת שדה. את השדה, ברוך השם, קיבלתי. תיקח את האוצר, אני לא אקח את זה, זה גזל. אלכסנדר שומע, לא מאמין, זה מראי העולם. אני לא רוצה, זה גזל. תהיה לעשות ככה ביד שלו. טוב. עונה לו השני, לא, אני כשמחרתי, קבלתי לך, קבלתי, כל מה שיש שם, מה זה בשבילך? תדע, 20 שנה הייתה השדה הזאת ברשותי, ולא מצאתי את האוצר. אם בשמיים רצו לגנות את האוצר רק לך, סימן ששייך לך. אז אני לא אקח את זה. כמו שאתה פוחד עבוד של גזל, גם אני פוחד עבוד של גזל. לכן אני לא רוצה את זה. ככה תבקחו שניהם התובע והנתבע. שניהם לא רצו עבוד של גזל, וזה אומר שייך לך, וזה אומר שייך לך. אמרו לו, שמה, שמעתי, מה אומר כבודו על המשפט הזה? מה אני אומר לכם? מדינה משולה זאת. תמיד, אצלי יש מחלוקת, מה מחלוקת? זה אומר שלי וזה אומר שלי. פה זה אומר שלך וזה אומר שלך. מה זה? זה מסתורין אלה. אמרו לו, אז מה אתה חושב שצריך לפסוק? לך יפסוק. נראה, חכה מעט עד שנראה מה השופטת הזאת תגיד. זה השופטת, בידת עודת זהוי, רואה שהתובע, זה התובע, זה שקנה, יש לו בת. בת בת 20 שנה. בחורה בת 20. והשני, יש לו בן, הבכור שלו, בין 22. טוב. אתם גרים אחד על יד השני, שואלת אותם השופטת, כן, אנחנו לא רחוקים אחד מהשני. מכיר הבן שלך את הבת הזאת שלו? כן, מכיר. טוב. אולי תתחתנו שהבן שלך ייקח את הבת שלו, וזה הכסף שמצאתם באוצר הזה, תתנו אותו לזוג החדש, שיקנו בית, יקנו דירה, יקנו הכל. יהיה להם מה לקנות. מסכנים עדיין אין להם שום דבר. עוד לא ראו את העולם. אתם תעזרו להם, אתם צריכים לעזור להם. אז אתה תתן חצי, הוא ייתן חצי מהדוניה, והכל מקומו יבוא בשלום. אז אין, לא גזל ולא שום דבר. טוב, מסכימו. היא נעשית היום שהיא סרסורית, שטחנית. ונתנה להם לעשות. ואלכסנדר שומע את פסק הדין,
עושים ככה אף פעם בידיים שלו. אמרו לו, מה, לא טוב פסקה הרשעה הזאת? הוא אומר, טוב, טוב, אבל אם היה עצמנו, לא היית עושה ככה. מה היית עושה? אני הייתי חותך את ראשו של זה, וחותך את ראשו של זה, והאוצר אני לוקח בפנים. גם לי, גם לך, יהיה גזור. זהו. אחי, צריך אדם לדעת איך להתנהג עם חברו. לא שכל אחד יסחום, לכן התפייסו ישראל. תחלדיים, כעסו. מה, חושב אותנו שאנחנו גזלים, שאתה עושה לנו סדר משפטים, אבל אחר כך פייסו. שבאמת, קדוש ברוך הוא רוצה שכסוני גזל בעונה. תעשו, יקבלו כל אחד ואחד. אתה אומר שני שלי ושני שלי, שלך שלך. לא שילך לגזול לחברו. כל אחד משתדל שהכסף הזה שיבוא לו, שיהיה 100% כפי התורה. לא חס ושלום גוזל בחברו.